ברוכים הבאים לערוץ חדשות יוטיוב ישראל, והסיפור הראשון שלנו מגיע מבן קיסר, רחומס ורון נשר. שלושתם העלו לאינסטגרם את אותו תמונה של שלושתם מול המצלמה, סלפי כזה של שלושתם ביחד. ומה שאני חושב זה שהם מריצים פרויקט ביחד, ובאמת באמת מעניין לראות על מה מדובר. לא אתפלא אם הם עורכים לו איזה סרטון של שיר שלו שהולך לצאת, או שהם עובדים על שיר ביחד, אני לא יודע, אבל יהיה מאוד מעניין לראות על מה מדובר. הסיפור השני שלנו מגיע מאסבר, יוטיובר עם למעלה מ10,000 רשומים, שפרש לפני מספר חודשים ושינה את העיצוב של הערוץ שלו. והוא אמר תודה רבה על חצי שעה נפלאה, ושהוא ישוב בקרוב. אז למה דווקא עכשיו נזכרתי בזה? הרי זה קרה לפני כמה חודשים. מהסיבה הפשוטה שהוא העלה את שיר הפקסושי מחדש בתור throwback. ועכשיו 2 משלושת הסרטונים בערוץ שלו זה שיר הפקסושים. שזה מצחיק, כי יש לו 2 סרטונים שהם אותו סרטון, אבל אני זורם. ולדעתי האישית זה סימן שהוא הולך לחזור בקרוב, אבל שוב זה רק דעתי האישית, אולי הוא מתגעגע ליוטיוב. וזהו, בסיפור הזה. הסיפור הבא זה סיפור די מצחיק ודי עצוב, וזה מגיע מ-ANG, שעד לפני כמה זמן הוא היה ערוץ של קלאש רויאל, ולאחרונה הוא שינה את שמו ל-ANG Gaming. משמע, הוא מעלה את כל המשחקים, הוא עושה מה שבא לו בערוץ, ולא רק קלאש רויאל. וביום שישי הוא העלה סרטון שמדבר על בובספוג, והסרטון הגיע למעל 100,000 צפיות בתוך יומיים, ונכון לעכשיו הסרטון על 120,000 צפיות. פסיכי לגמרי. באמת, פסיכי. וזה גרם ליוטיוברים נוספים לפתע פתאום כנראה קיבלו איזה הערה משמיים, אמרו להם, תעשו סרטון על בובספוג, זה יצליח לכם. והם החליטו לעשות סרטון על בובספוג, פתאום. והראשונים היו סמארט TV, שהעלו ביום ראשון סרטון בשם בובספוג, כל האמת, מטורף, שלא הצליח, הגיע ל5,000 צפיות בסך הכל, שזה כלום צפיות יחסית לערוץ שלהם. באמת זה שום דבר, וכנראה שנדב ANG גנב לכולם את הצפיות בנוגע לבובספוג. ובן אדם נוסף, יוטיובר נוסף שהעלה סרטון שקשור לבובספוג, איכשהו קשור לבובספוג, זה Brain Damage, יוטיובר שאני בטוח שכולכם מכירים, אחד היוטיוברים עם הגדילה הכי מטורפת ביוטיוב ישראל. העלה סרטון דיבובים מצחיקים ושם את בובספוג בטאמבנייל. שוב, אני לא יודע אם זה באמת קשור ל-ANG, אבל אני בטוח שהוא ראה את הסרטון הזה, אני בטוח שכולם ראו את הסרטון הזה, הוא הרי היה במקומות הראשונים בסרטונים החמים. סרטון שמגיע למעל 100,000 צפיות בכמה ימים, כולם רואים אותו, במיוחד כל היוטיוברים. במיוחד כמוהו שעוקבים אחרי טרנדים. וכן, אני מניח שהוא לקח את זה משם, אני לא בטוח, אני מניח, כן? אבל בסדר, אז יפה, מנסים לרכוב על ההצלחה. אני בטוח שהוא יצליח, אבל בלי שום קשר, לא משנה מה הוא היה מעלה, הוא היה מקבל הרבה צפיות, אז זה לא כל כך משנה. והסיפור האחרון שלנו להיום הגיע מ7Z, יוטיובר של קלאש רויאל עם 10,000 רשומים. לפני כמה זמן הוא מחק את כל הסרטונים בערוץ שלו, וביום ראשון הוא העלה סרטון בשם לאן נעלמתי. באמת. כנראה שהוא חוזר, אני לא יודע. כבר נתתי לו יותר מדי זמן מסך. יאללה, נתראה בחדשות הבאות, בסרטון הבא, כנראה עוד כמה ימים. יאללה.